בוקר טוב לכולם, יום שני, 19 ביוני, השעה עכשיו 7:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים כרגע בגובה אזור ה-40, ים מסודר בזמן של 7 שניות. בהמשך היום הים צפוי אפילו להתחזק טיפה לאזור ה-8 שניות, והגלים ימשיכו פחות או יותר באותו גובה. בשעות הצהריים והערב ינשבו רוחות מערביות בינוניות שקצת יבלגנו את הים. אבל עדיין צפויים לנו גלים נחמדים לאורך כל שעות היום. מחר, יום שלישי, הים נחלש טיפה, אבל עדיין יהיו לנו גלים באזור ה-30-40. ביום רביעי בבוקר גלים מסודרים של 30-30 פלוס, ובימים חמישי ושישי הים ממשיך במגמת ירידה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון ורשמו כמנויים לערוץ, מי שעדיין לא רשום, ויאללה חברים, רוצו לגלוש, שיהיה לכולם יום טוב.